עדת לתוכנית הלימודים של התלמיד הישראלי. אימנוב, הוא בפועה, חזן עודף, דנאייב משתלט, וחטיפת הכדור של רוזנטל. תראו את הדהירה הזו של רוני, עדיין רוני רוזנטל, עדיין רוני רוזנטל, ורוזנטל ממשיך כל הדרך, ורוזנטל יעשה 2-0, כן! איזה מבצע אדיר! רוני רוזנטל! ושוב הכדור של ישראל, ואנחנו שוב מקיצים אל השעון, עוד 6.5 דקות לסיום, והכדור אצל זוהר, עדיין זוהר, תראו את התנועה שלו, יהיה מסירה, זה יכול לנושא שוויון רוני, זה ברשת! יש! 1-1! רוני רוזנטל! 7 דקות לסיום, הכדור פוגש את הרשת הרומנית, זה התחיל אצל איציק זוהר, זה נגמר אצל רוני רוזנטל, יופי של מהלך, וישראל ראויה לשער הזה, ולו רק בזכות העובדה שהרומנים נסוגו לשמור על שער היתרון. אלון חזן משחרר את הכדור לאיציק זוהר, תראו את התנועה המצוינת הזו של זוהר, הם לא יכולים לעצור אותו, והוא מאתר שם את רוני רוזנטל, וממצב כזה רוני מוצא את הרשת, זה פוגע ברגע של טרודן, והולך פנימה, אבל השער הזה כולו של רוני, 1-1 בדקה 83, ואולי אפילו אפשר לנצח את...